עיניהם של כל הממשלות בישראל, זה להילחם על ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, זה אומר קודם כל להבטיח כאן רוב יהודי. וכדי לעשות זאת, אנחנו בנינו גדר פיזית בגבול סיני, שבלמה כמיליון מסתננים, אבל לא הסתפקנו בזה. אנחנו ביקשנו גם לבנות גדר משפטית. גדר משפטית כדי למלא את החסר שקיים בחוק הישראלי, ששם חוק היסוד של כבוד האדם וחירותו מאפשר למסתננים, כמו גם לעובדים זרים שנשארים פה ללא אשרה, כמו גם לאיחוד משפחות, בעצם לבטל בהדרגה את הרוב הדמוגרפי שיש לעם היהודי במדינת ישראל ובארץ ישראל. ולכן ביקשנו למלא את החסר בחוק יסוד ההגירה. החוק הזה, אני ביקשתי מאיילת שקד, שהייתה שרת המשפטים, להכין אותו. היא לא עשתה בזה לצערי דבר, וגם בלמה את העברתו ב-2018, אם אני טועה, במאי 2018, ואחר כך חוק דומה נבלם על ידי ניסנקורן בממשלה הקודמת באוקטובר 1920. הסיבה שאנחנו רוצים להעביר את החוק הזה הוא משום שהוראת השעה הקיימת איננה עונה על הדרישה הרחבה שדרושה כדי לעצור מסתננים, לעצור עובדים זרים ולעצור את איחוד המשפחות שמביא הנה אלפים ורבבות ובהמשך, ומי יודע, כבר אולי הביאה מאות אלפים שאינם אזרחי ישראל ואינם צריכים להיות בגבולות ישראל. הוראת השעה מכורסמת מדי שנה, וכל פעם מוסיפים לה חריגים ומכסות, והדבר הזה כמובן איננו יכול לשמש חלופה לחוק יסוד ההגירה. עכשיו אנחנו מביאים את חוק יסוד ההגירה, משותף לשמחה רוטמן, אמיר אוחנה ואחרים בסיעות שלנו, ואנחנו נאחד אותו עם חוק יסוד ההגירה שהובילה קודם לכן חברת הכנסת מאי גולן עם חברים בליכוד ובמפלגות האחרון. יש היום רוב לימין שמאפשר להעביר את החוק הזה. אני חייב להגיד לכם שהאירוע הזה חושף את האמת על הממשלה הזאת. ממשלת ההונאה של בנט לא מסוגלת להעביר את החוק הבסיסי הזה, שכל כך חשוב לעתיד הציונות, לבלום את זכות השיבה, להבטיח את גבולות ישראל, להבטיח את המבנה הדמוגרפי שלנו. ובכך שהיא לא מסוגלת לעשות זאת, היא חושפת את העובדה שמדובר בממשלת שמאל שנשענת על כוחות אנטי-ציוניים. עכשיו, כדי לשמור על ישראל כמדינה יהודית, יהודית ודמוקרטית, אבל שני הדברים חייבים לבוא יחד, הם זקוקים לקולות שלנו. זה אומר הכל על הממשלה הגרועה שלהם, ולכן נפיל אותה מהר ככל האפשר. עכשיו, אם הקואליציה תסכים לקדם את חוק היסוד ההגירה שלנו, אנחנו מוכנים להאריך את הוראת השעה של החוק הקיים בחודשיים, בתנאי שנעביר במקביל, באותו יום, בקריאה טרומית, את חוק יסוד ההגירה, ונקים צוות משותף של הקואליציה והאופוזיציה שיחוקק את החוק הזה תוך חודשיים. אני חושב שכל המפלגות הציוניות, בוודאי כל המפלגות שתומכות בעתידה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כל המפלגות צריכות לתמוך בחוק החשוב הזה, ואם הממשלה הזאת לא מסוגלת להעביר אותה, להעביר את החוק הזה, אין לה זכות קיום. שאלות? סליחה, חבריי, כמה מחבריי שרוצים לדבר? אריה, בבקשה.